הדובר הבא דוקטור זאב קיציס המחלקה לספרות עם ישראל אוניברסיטת בר אילן עורך האתר זושה מיזם כינוס הסיפור החסידי ונושא הרצאתו ועדיין לא נגמר ולא נסתיים פלישת ההובל סיפוריו של רבי נחמן טוב אני די גם מתחבר בדבריי לדברים שפרופסור מירון דיבר עליהם אולי אני אמשיך למקום קצת שונה ראשית כל אני אגיד וידוי קטן, הוכרז פה בכנס שרבי נחמן היה מיסטיקן, באופן חד משמעי זה כבר הוזכר כמה פעמים, ובכן אני אגלה לכם אני לא מיסטיקן ולא מבין בזה דבר הזה כמעט כלום, ואם הייתי מבין לא הייתי מספר לכם, אבל אה, אני באמת אנסה לתאר בכל זאת למרות זאת שאינני מבין כמעט דבר במיסטיקה, אה, אני אנסה כן לחבור אל אירוע ההיגוד לתאר את אירוע האיגוד, אירוע אמירת הסיפורים של רבי נחמן, כסוג של אירוע מיסטי. המיסטיקה של האיגוד, המיסטיקה של אמירת הסיפור, היא כן איזשהו סוג של מיסטיקה מרוככת, שאותה אני אנסה לתאר בדבריי. אז כאמור אני לא פסיכולוג ולא מיסטיקן, אני לא יורד גם אל שורשי התת מודע היונגיאנים ואחרים שנמצאים בתוך סיפור רבי נחמן, אלא אני אנסה כמיטב דמיוני ודמיונכם לתאר מה פחות או יותר קרה כאשר רבי נחמן סיפר את הסיפור את אירועי האיגוד הללו של האמירה אין ספק שרבי נחמן הוא קודם כל מספר נפלא ויוצר גדול בתחום הזה של הספרות אין סיבה לערער על כך שלרבי נחמן היו הרבה מאוד חזיונות הוא ראה מה שראה והשיג במקום שהשיג והיה במקום שהיה וכל הדברים האלה אין שום סיבה לערער עליהם. אבל אני רוצה להזכיר עובדה פשוטה. בתוך התנ״ך הכחול, אני מתכוון כמובן לספר כל סיפורי שאני מניח שיש אותו לכולכם בבית, יש לפנינו קודם כל תיאור של כמה עשרות, או אולי אפילו יותר מזה לא ספרתי, של אירועי אמירה שנאמרו לפני קהל. אלה קודם כל אירועי היגוד אם נבודד רגע על מה הם מדווחים אנחנו יכולים קודם כל לתאר אותם כאמירות, ש... כאירועים שהתרחשו, מנטקסים שהתרחשו לפני קהל חי בתוך קונטקסט מסוים, ברגע מסוים שהייתה לו התחלה וסוף שהרבה פעמים אינם קשורים בכלל לסיפור עצמו. דיבור של מה בכך מוביל פתאום לאיזה סיפור שמתחיל ומתרקם ואחר כך ממשיך ומתפזר וגם עובר לדבר אחר. יכול להיות שהיו גם חזיונות שלא סופרו, אולי הם נשרפו בספר ואז היה אירוע אחר, אירוע של כתיבה, גם הוא אירוע מסוג מיסטי מסוים שלא אגע בו עכשיו. אבל אני רוצה להתייחס לאירועים שיש בידינו, הלא הם אירועי אמירת סיפורי רבי נחמן בפני קהל, ולנסות לתאר אותם בפניכם, ולנסות להבין מהי המיסטיקה של האירוע הזה עצמו, בלי קשר לעל מה הוא מדווח, ואם אכן בכלל קרה. אני רוצה לתאר את המיסטיקה של הספרות דרך הטקסט הבא הפנטזיה היא אי ודאות הנוגעת לזיקה שבין הטבעי לאל טבעי בעולם שהוא באמת עולמנו שלנו זה שאנחנו מכירים עולם ללא שדים וכולי וכולי מתארע האירוע שלא ניתן להסבירו על ידי עולם זה עצמו האדם מתנשא בו באירוע פנטסטי צריך לבחור באחד משני פתרונות אפשריים או שהוא נשלט על ידי חוקים בלתי ידועים לנו או שהשד הוא אשליה יציר דמיוננו פנטזיה מקומה בתוך אי ודאות אנו בוחרים בה בתשובה זו או אחרת הפנטסטי היא היסוס שבו מתנשא האדם היודע רק את חוקי הטבע ונתקל באירוע שאינו מציית לכאורה לחוקי הטבע זה כתב אה, הוגה מאוד מעניין בשם צוותן טודורוב שחי היום וכתב כתיבה מאוד מאוד מעניינת על התחום של הפנטסטי ותיאר את חוויית הקורא בטקסטים פנטסטיים אבל בואו נזכור שזה לא רק החוויה של הקורא זאת גם החוויה של היוצר של המספר של השומע וגם של השומע הראשון הלא המחבר של הסיפור גם הוא זה שעובר את אותו תהליך שטודורוב קרא לו ההיסוס האונתולוגי מה כוונתי? בתוך תהליך של יצירת סיפור קורה אירוע מיסטי שאני חושב שכולכם מכירים וסליחה על הדדוקציה שאני עושה כאן לרבי נחמן לעולמנו המוכר כאן ועכשיו אם תרצו להווה כולנו מכירים את התהליך של יצירת סיפור ועוד רגע אולי אני אתנסה בו איתכם וברגע כזה מה שקורה זה שישנה איזושהי המראה אפשר לקרוא לזה שבו העולם הדמיוני הולך ונרקם בתוך החדר ונוצר איזשהו מצב של בין כאן ובין שם אנחנו גם כאן אנחנו גם הפלגנו כבר אל מחוזות אחרים בעזרת דמיוננו מי היטיב לתאר את זה יותר מאשר רבי נחמן בסיפור המופלא שלו על מעשה מאורח שצביקה כבר עסק בו כל כך הרבה וכתב את הדברים הנפלאים המעשה מאורח שאני חושב שמוכר לכם ויש אותו גם במקורות שצירפתי במעשה הזה מתואר בעל הבית היושב בביתו אין ספק שזה בן דמותו של רבי נחמן פרנסתו מן האוילם כמובן לא מן העולם כלומר מן הציבור והוא יושב בביתו בין אנשים ומדבר איתם וכולי והנה נכנס האורח והסיפור הזה לא תם ולא מסתיים מה קורה בדרך נכנס האורח ונכנס איזשהו מצב סיפי מצב ביניים שבו בין כאן ובין שם הוא גם מרחף ופורח מחוץ לדלת אל מחוזות אחרים לגמרי ובו בזמן הוא יושב ומדבר עם בני אדם כלומר עם החסידים שלו ואומר להם זה קורה בעצם ברגע זה. היה אגב אירוע שהתרחש שהוביל את שלב הביניים הזה והזמין אותו והוא דיבור היוצא מן הלב. היה איזה דיבור נרגש ככה מתואר שם בבעל התפילה ומתוך הדיבור הנרגש נוצר הכבוד והליווי שמלווים את האורח עד הפתח ואז הפריחה של בין כאן ובין שם ואותו היסוס מטלטל שקורה תוך כדי הסיפור המסתפר והולך ההולך ונאמר ההולך ומוגד לפני הציבור מהו הרגע הזה של הדיבור היוצא מן הלב אני רואה בזה איזשהו סוג של ההתלהבות של המספר המכניס את עצמו אל תוך מצב שבו הוא ממריא אל המחוזות המאולתרים של הדמיון שמתרחשים בו ברגע בתודעתו ומביאות אותו אל מין מצב מיסטי מהוסס שוב זה לא מין חיזיון השראה שבו רבי נחמן נופל חוזק הוא רואה גלוי עיניים איזה מחזה ואחר כך נותר לו לדווח על זה ולגמגם את זה אל המציאות כמו ששולם תיאר את הגמגומו של המיסטיקן המנסה להאחז במציאות אני מתאר מיסטיקה אחרת מיסטיקה של אדם כמו שתודרוב תיאר אותו שחי כאן בעולמנו הקונקרטי הזה ומשם מנסה להמריא וכיצד הוא עושה את זה הוא מכניס את עצמו באיזה מצב של טראנס של מספר של סטורי טלר שבו הוא הולך ומדבר דיבורים היוצאים מן הלב ומשם ומשם כבר מתחיל ומתרקם לו דימויים ודמויות ותמונות ומקומות וכן הלאה דברים כאלה זו גם הסיבה שהסיפור לא נסתיים כי האירוע שלו הוא האירוע של ההיגוד עצמו כל עוד ההיגוד קורה, קוראת הדרמה של המיסטיקה של המספר, באותו רגע הוא הולך ונמשך. אין סוף אחר לדבר הזה. נעשה רגע סדר. כל סיפור מכיל ביסודו עבר והווה. עבר, סיפור מתיימר לדווח על עבר. עבר ממשי, עבר מדומיין, עבר היסטורי, עבר בדיוני. אבל הוא גם מתרחש כמובן ברגע הווה, רגע של ההיגוד, המשך של הזמן של ההיגוד שבו נפגשים המספר והשומעים שלו. אני טוען כאן שסיפורי רבי נחמן צריכים להתפרש קודם כל בתוך הפריזמה של ההווה שלהם ולשים איזה אפוכה, איזה השעיה, איזה השעיה על השאלה של מה, על מה הם מדווחים שקרה קודם להם. אז מה אנחנו יודעים על רגע הזה של מסירת הסיפורים של אמירתם לפני קהל אמרנו קודם כל הם הרבה פעמים יוצאים מאירועי שעה יש לנו הרבה מאוד תיאורים על הדבר הזה מעשה מבעל תפילה שהזכרת מעשה מבעל תפילה מזכיר מתחיל מדיבור עם החזן דה פה רב יוסף על זה שבגדיו של החזן קרועים ואומר לו רב נחמן אינך יודע מעלתו של בעל תפילה ועד כמה הכל הכל תלוי בו באדם שהוא בעל תפילה ומתוך דיבור כזה הוא, הוא מתחיל ואומר כבר היה בעל תפילה שאסף אנשים ליער והיה צדיק גדול וכולי וכולי ובשלב הזה ככה מתאר רבי נתן ומופיע לפנינו בחיי מורן השומעים שהיו נוכחים שם עוד לא ידעו שמדובר בסיפורי מעשיות משנים קדמוניות והנה לפתע זה מופיע לכם אגב במקור מספר ארבע אני קורא באמצע הקטע הראשון במקום מספר ארבע ובתחילת סיפורו לא ידענו שמספר מעשה מעשיות שלו רק סבלנו שמספר מעשה סתם שהראה כך ואחר כך כשנכנס בדברים הבנו נוראות העניין שמספר שהוא מעשה נוראה ממעשיות שלו שהם סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות משהו קרה אחרי כמה דקות של דיבור של רבי נחמן הם פתאום מבינים שהם באמצע סיפור אגב אני חושב מתיימר לדעת בדיוק באיזה רגע זה קרה כל הפרק הראשון של הסיפור המצע שלו הוא ריאליסטי לגמרי אפשר אכן לדמיין שזה אירוע חדשותי שרבי נחמן מספר להם היה היה הכרתי אותו בעל תפילה שהלך אל היער אסף אנשים למה שלא יהיה אדם כזה אבל בפרק השני ואחריו קורים כבר דברים אחרים פתאום ויהי היום ויש המדינה שהיה שם עשירות גדול ופתאום איזה סיפור שהשומעים פתאום נפל להם איזה אסימון הם משהו קורה כאן זה סיפור סמלי הסיפור על המדינה עם העשירות זה כבר מין משל ואחר כך מפליג אל מחוזות על טבעיים יותר. הייתי אומר יש איזה שלב שהוא יותר עונה על ההגדרה של מה שנקרא על זמן על מקום ואחר כך גם עובר לאיזה למצב היותר על טבעי והמיסטי. חברים המשלב הזה המבנה הזה חוזר כמעט בכל סיפורי רבי נחמן שבסיפורי מעשיות. תעברו תבדקו אחד אחרי השני מה קורה בסיפורי המעשיות של רבי נחמן שפורסמו בספר הזה הפרק הראשון שלהם כמעט בהכרח המצע שלו ריאליסטי. אני לא מדבר על הסיפורים היותר ריאליסטיים כמו מעשה מחכם ותם או מעשה מרב ובן יחיד אלא אני מדבר אפילו על מעשה מעבדת בת מלך. אז בת המלך עבדה אבא שלה קילל והיא עבדה. נו יכול להיות שהיא הלכה לאיבוד אבל אחר כך הר של זהב ומבצר של מרגליות זה יופיע בהמשך הסיפור מתחיל מן הריאליסטי והוא הולך וממריא אל מקומות אחרים וזה דבר ש... בוא נלך אל הסיפורים הריאליסטיים, הסמך החם ותם, סיפור כל כך מופלא בתמונות הריאליסטיות שלו, והנה איפה הוא נגמר, בתי שהבעל שם צריך להוציא מן התי-אבל ששקוע בביאבץ, וכל התמונה המשונה הזאת שבסוף. אז זה ממש דבר שמאפיין את תהליך האיגוד. מתחיל איזשהו דיבור אקראי, נוצרת איזו התרגשות דיבור היוצא מן הלב ומשם לאט לאט הסיפור ממריא אל המחוזות של האל טבעי המחוזות של הדמיון אל מחוזות ההיסוס האונתולוגי שרבי נחמן ממריא, ממריא, אותם, ממריא אליהם בעצמו אחרי שהוא כבר אסף את הקשב של הקהל כדי שהם יתרוממו ויעלו יחד איתו אגב האירועים שאותם אוסף רבי נחמן ומכניס אותם אל תוך הסיפורים שלו הם אירועי החזן דפו ואירועים שהתרחשו ממש בהקשר המיידי של רגע אמירת הסיפורים אבל לא רק חלקם הם גם אירועים פנימיים תורות שבהם עסק רבי נחמן רעיונות שיחות שלו עם תלמידיו יש כמה חזיונות שמתוארים כחזיונות שנראה יותר מסביר שהם חזיונות שמבטאים רעיונות שכבר נאמרו קודם לכן כדרשה וכתורה חלום הסררות והנר אני חושב הוא הכי בולט בהקשר הזה אבל גם חיזיון כמו חיזיון השופר חיזיון השופר שמופיע לפניכם חלום שמופיע לפניכם במקור מספר שניים אני לא אקרא אותו הוא חלום קצר אמנם רבי נחמן חולם בימי אלול שהוא רוצה לשמוע קול שופר והנה הוא שומע בית שיש בתוכו שמחה וריקודים והוא אומר בכאן טוב לשמוע קול שופר עניתי ואמרתי הלא בכאן בוודאי טוב לכנוס לשמוע כל שופר והשאר איני זוכר וענה אחד שגם מרומז בספרו שמצוות שופר היא בחינת המחאת כף וריקודים כמובן בהתורה ואלה המשפטים וכולי וכולי אני מדלג קצת ונענה לו רבינו ז"ל בראשו הטקסט הזה לא ברור לכאורה מתואר מה קרה מיד אחרי שרבי נחמן סיפר אחד מהחסידים אמר רגע רגע אתה כבר דיבלת על זה בתורה זאת וזאת בתיאור מתוך המחברת של שמואל הורוביץ שאתה פרסמת בספרך אנחנו שומעים משהו נורא משונה שהייתה באמת שיחה בחדר כנראה רבי נתן בעקבות החיזיון אבל זמן של כנראה כמה דקות אחר כך פרשו רוב החסידים ונשאר רבי נתן ואז רבי נחמן עושה דבר מאוד משונה הוא מוסיף פרק לחיזיון ומה הפרק הנוסף של החיזיון? שענה אחד בתוך החיזיון ואמר הלא על זה אנה אמרת בתורתך אז חבר'ה זה בעצם הפך להיות בעצמו אירוע שקרה לפני כמה דקות מתואר מיד אחר כך כחיזיון שהתרחש הרבה קודם לכך כלומר רבי נחמן הוא אלוף הוא לא רק חוזה אלא אם תרצו הוא מחזאי הוא מחזאי מאלתר שיוצר מתוך אירועי ההווה המיידי וההקשר המיידי והרעיונות שפועמים בתוכו וכמובן גם ההקשר הפוליטי המיידי ועוד דברים כאלה הוא מאלתר ויוצא אל הסיפור שמופיע בסופרות לפנינו. אני אסכם עד לכאן ואומר, רבי נחמן מתרגל מיסטיקה חדשה, מיסטיקה מקורית מאוד. מקורית מבחינה זאת שזאת מיסטיקה של אלתור סיפורים. על ידי כך הוא מגיע אל מצבי תודעה של בין כאן ובין שם. אלו עצמם אירועים המתוארים כאירוע מיסטי. אני רוצה לעשות איתכם תרגיל קטן. אם הייתי מבקש מכם כרגע, ברגע זה, להמציא לי סיפור. מה היה קורה? אני יכול להגיד לכם מניסיוני אני, אני עושה את זה עם הילדים לפני השינה מדי פעם אני חושב שגם אתם אני אגיד לכם מה קורה בדרך כלל לפחות אצלנו בחדר השינה של הילדים קודם כל אני אוסף דברים שקורים תבניות סיפור שאני כבר יודע אותם איש אחד הלך לאיבוד ביר פתאום הוא מצא בקתה כן? אחר כך הרבה פעמים אירועים מן ההווה המיידי ייכנסו פנימה זה לא משנה אם זה משהו שקרה בחדשות או, או, או משהו שקורה לי כרגע או משהו שאני עסוק בו וחושב בו יש עוד דבר מעניין שקרה לי ברגעים האלה ואולי אתם מכירים אותו קשה מאוד לסיים סיפור כזה זאת אומרת קשה לך לשתול תוך כדי שאתה מאלתר רמזים אפיים שתשתמש בהם בסוף כדי לסיים את הסיפור הסוף הוא הרבה פעמים החוליה החלשה הוא קטוע הוא גרוע הוא חלש חברים איך נראים סופי הסיפורים של רבי נחמן מברסלב? דיברת על זה קצת הסיפורים הסיפורים האלה הם סיפורים עם סוף מאוד מוזר לפעמים אין סוף הקבצן השביעי כלה סיפורך איכן אתה? מה קורה במעשה מאבדת בת מלך? הוא בסוף הוציאה וכן הלאה הרבה מאוד או שהסוף נשאר באיזה מין תמונה סטטית אבל לא מתקדם אוקיי אז גילינו שבן המלך הוא אכן מאבנים טובות so what? ועכשיו מה? או, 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 או הרבה פעמים נכנס לאיזשהו לופ כזה ושהוא ש... לא יוצא ממנו או שבסוף יש סוף מפוזר לגמרי כמו אני חושב ב... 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 במעשה מזבוב מעכביש שנקרא לכם חלק משורות הסוף זה הולך ככה ולקח שבויים ובתוכם הייתה יפה תואר שהיה לכל מיני חן שבעולם רק שהיה תולה עליה דומית ויותר לא הגיד ויש ויש בזה עוד הרבה מאוד בזה כאילו מה זה זה לא סוף כן יש הסופים הם חלשים מאוד וקטועים ומתפזרים או חסרי סוף לחלוטין וזה דבר שהוא מאפיין תהליך של אירוע היגודי חי שמדווח בזמן הווה. נסכם שוב ונאמר תיארנו את רבי נחמן כיוצר אירוע מיסטי בזמן הווה תיארנו את רבי נחמן כמיסטיקן נרטיבי כנביא מספר כנביא שהאמירה לפני קהל בשידור חי היא עצמה נבואתו ראינו כיצד את הדרך שבה הדבר ושוב אני חוזר ואומר אני לא טוען שלא היו לו גם נבואות אחרות, קטונתי, רק שבהם אני לא, אין לי שום מגע איתם. ראינו כיצד הדבר מתבצע, שיחה, דיבור נלהב, סיפור על אירוע שכאילו התרחש, חדשות, מצע ריאליסטי, משם מעבר הרבה פעמים בשלב ביניים הוא לא תמיד קיים, שהוא כאין משל סמלים, ומשם הוא מגיע אל מחוזות של מהויות, ישויות עליונות, ואל המחוזות האל-טבעיים. לסיום, תרשו לי לרמוז לשני דברים שקשורים לדבר הזה. דבר, אני מתאר את סיפורי רבי נחמן כסיפורי המראה, כמין מסלול המראה. אולי זה ניכר בעוד דברים שמאפיינים את סיפוריו של רבי נחמן בהשוואה נגיד לסיפורי עם אחרים. אין בהם למשל יסודות נחותים. עמד על זה קצת יואב אלשטיין בהקשר אחר. סיפור, יסודות נחותים שסיפור עממי בדרך כלל מלא בהם. אין בהם בלבולי זהות של חיות ובני אדם, האנשה של חיות, חיות דברות, מאוד בולט שאין בהם, וגם אין בהם יסודות אירוטיים חשופים ופרועים כמו שמופיעים לרוב בסיפורים עממיים. כי רבי נחמן המסלול ההמראה שלו הוא מן הקונקרטי מן הריאליסטי, מן המצב האנושי המוכר, מאותה קרקע שעליה דיבר צוותן טודורוב, אל המחוזות העליונים יותר, הנשגבים, זו המיסטיקה, היכולת לעלות אל המקומות באמת הרוחניים יותר, ולא רוח האדם העולה היא למעלה, ולא רוח הבהמה היורדת היא למטה. וזה בהחלט מאפיין את הדבר הזה, וזאת אולי נבואתו של רבי נחמן. דבר שני, כללי יותר, העז לומר, לא אני אינני מכיר כאמור את האל טבעי המפורש של הרק את השתקפויותיו. גם אנחנו כמו שאמרתי איננו רואים את חזיונותיו של רבי נחמן עצמו אפילו לא את יומנו המיסטי שאולי נשרף. אנו רואים את אירועי האיגוד והם עצמם מיסטיקה אבל מיסטיקה אחרת רכה וגבולית יותר אני אעז לטעון כי אפילו האחר, האחר המיסטי הקדוש, אותו דיאנדרה המפורסם שכולנו הולכים בעקבותיו של רודולף אוטו, הוא למעשה איננו נגלה אף פעם, סליחה שאני פוגע בכבודו, אלא רק בעזרת השתקפויותיו, כמו אולי אותה מדוזה והגורגונות, שאתה לא תראה אותם אלא רק דרך ההשתקפויות שלהם. הלא אנחנו יודעים שאפילו במצבים של חלימה החלום מסתיים ולא פחות מאשר אפילו נוצר ברגעים שבהם הוא מסופר לאחרים שם גם הוא לא פחות מתרחש מאשר ברגע שבו הוא אכן נחלם רבי נחמן תואר במחקר הרבה פעמים כדמות מיסטית שמנסה לתווך את עולמה המיסטית ואת מה שראה במקום שראה רבי נחמן תואר כנביא כחוזה רבי נחמן תואר כאדם שמתנשא בטכניקות טיונגיאניות של שינה מודעת, חלימה מעוצבת וכן הלאה. האם הסיפור הוא אכן ניסיון לתרגם ולתווך חוויה ולתווך ולכו... אותה אלינו? אני בקטנותי טוען כי לפחות במקרים רבים המצב הוא הפוך. רבי נחמן נמצא כמונו במצב תודעה ארצי וממנו הוא מנסה להמריא. האיגוד של הסיפורים הוא מסלול ההמראה. אבקש דרך הדברים האלה לשים איזושהי אפוכה, איזושהי השעיה, על שיח המשמעויות של, רבין, של הסיפורים של רבי נחמן, שכולנו נורא רוצים לאחוז בו, גם אני. מה המשמעות של הסמלים ושל הדימויים שבסיפורים? אבל, ואין אני טוען שאין משמעויות, זה מלא ורווי במשמעויות, כמו שכל מספר, כשהוא מספר, דבריו רווי משמעויות ואסוציאציות. כל מה שאני טוען זה שצריך לקחת אותם בתוך הקונטקסט הזה, שזה אירוע מאולתר, והמשמעויות שלהם לא, הם הרבה פעמים נשארות ברובד של אסוציאציות. אז מבחינתי זהו שיאו של האירוע המיסטי, ולי די בכך. תודה רבה.